ממולנו בית שמש, ממולה מושב שנקרא נחם. לפני 42 שנה עושים כאן חציבות, חציבות שפעילות עד היום. אתם יכולים לראות ששתי הקצוות כאן היו פעם מחוברים. הפיצוץ הזה חושף לנו בעצם מעין חור בתוך הסלע, בתוך ההר. אנשים נכנסים לתוך המערה, הם רואים את כל הנטיפים והזקיפים וכל הם מתרשמים מאוד. אז אחרי 10 שנים שבונים שם התאורה בשביל, פותחים את זה לקהל הרחב. אנחנו הגענו לבית ג'וברין, לתל מרישה בבית ג'וברין, ואנחנו יודעים להכיר את בית הגידול היונים כנראה הגדול ביותר בארץ בתקופה העתיקה. עכשיו זה, אנחנו יכולים לספר שזה היה אתר האינטרנט הראשון בעולם, מכיוון שהרבה מהגידול, מהיונים האלו שימשו גם ליוני דואר. מערת הקולומבריום תוכננה ונחצבה כמקום גידול יונים לצורכי מאכל ופולחן. כן היה שימוש בזבל היונים כדי שיתוחם. אז משפחה חמולה כלשהי מתארגנת, או כזה... זו מערת הקבורה של המשפחה, של השבט, של החמולה. אדום זה מיץ פטל, זה מקום יפה.